كيوبين كيوبين بتخشيب אני פה גם הכרתי את כל המגזר הערבי כי טוב, אצלנו זה בכלל היה מאוד טראומטי כי נהיה למעבדה ראשון שהתחלנו לעבוד איתו נהרג במחקת ואז קיבלנו אז אמרנו אנחנו עבדנו מעמדה למחלות רפות כל איזו ירושלים אז כשהרופא נהרג, אמרתי לו, תשמע, עבדאללה ממשיכים לעבוד, הוא נהרג בלילה. הוא די לא נמצא. הוא בצבא, הוא לא ידע מאוד שנהרג, הוא ישב בעולם. ואז לא ידעו, נהרג, אז אמרתי לו, כן, אבל אנשים ממשיכים לעבוד. זה משהו כלכלי, צריך לבוא, צריך לבקר אותם. אבל אני, אז אמרתי, טוב, אני אעשה את זה. ואני נחשב אנשים, ואנשים הייתה להם פעם, הם באו לראות הרופא יהודי. זה רופא ערבי. עכשיו, הקיבוץ ניקי, הגוש הציון ייחס מאוד מאוד. אלה שלא חושבים את הבריאות מאוד יפה. ואני בחודשים הראשונים הייתי מצפת, ולא ידעתי איך אתה שם מקומו, בקים בגוש הציון, ואני תקחי את הרבים בקומה שלך, תעזרי אותו. אמרתי, טוב, שירות את הבריאות הקבלו, כי אנחנו לא פה, אבל זה לא משהו מאוד טוב. ויהיה לנו עוד כמה כמשפחה זה מסובך כל הם כל כך מסובך מאוד מסובך אתה חושב שהשואה השפיע לך בעוד פוליטיות או? לא, מה זאת אומרת באופן פוליטי? שאת יותר פוליטי ימנית או שמאלנית או בגלל לא נעדות אני חושבת שצריך לתת להיות ונרדפתי וזהו כנעוריי אני חושבת שצריך לחיות בשלום גם בשכנים שלנו בשכנים לנו יותר זכויות משלנו מבחינה היסטורית זה אולי לא נכון כי לנוצרים באמת ירושלים קדושה כי ישו ישו נצלף פה, וישו היה פה, וישו חי פה, אבל מוחמד זה רק עניין פוליטי. מוחמד היה מכה, ואחר כך הוא עבר למדינה, ורצו להתרחק מההשפעה הפוליטית של המפלגות בתוך חצי האי ערב. אז החליטו לכתוב שמוחמד הגיע עם החמור ועלה לשמיים ממזרח, מטיפת הסלע. מבחינה היסטורית אני לא חושבת שאני טוב בסדר, אבל אני חי פה כל אלפיים שנה, אנחנו לא היינו. מגיע לנו יותר משנה. אני חושבת שצריך להיות יותר משנה. גם חברון זה לא בטוח שיושב שם לא שייך, שקבור שם לא שייך, ואלה הקברה ואני, זה כל סיפורים של היסטוריה. You can't claim מישהו שאתה לא היית פה לבד. הם די מסכנים, תסתכלו איך המתנחלנים מתייחסים אליהם. אחרי 73, ההבדל הזה התחיל להביא, הגיעו אנשים מחברון, הגיעו אנשים משכם, אני הכרתי את כל החברים שלו שהוא למד באוניברסיטת קדימה. אז יש כאלה שבהתחלה פחדו ממני בכלל, היו נכנסים, אני הייתי יושבת פה עם מושבים שם כי הם תמיד חשבו שיהודים הם עם נורא הם רק רוצחים וזורקים וסך הכל גירשנו אותם ולאט לאט היו מתקרבים אחד חיים בספורט בית אז אפשר, היו יחסי קרבה מאוד עכשיו פלסטינאים היה להם טוב מאוד אצלם כי גם אצל הירדנים הם היו לא אזרחים דרגה ראשונה. עד היום לא אזרחים דרגה ראשונה. את היית ברבת עמון. ברבת עמון, כל הערבים הצולה גרה למעלה, ולמטה בדם אותם גרים פלסטינאים. אז לא שיהיה להם יותר טוב.
היה לך חיים מצופים? כאילו סיפור חיים אחד או יותר? אבל היא אמרתי לך, יש איזה חור אולי בין ילדות ובגרות, כי לא הייתה לי ילדות. תראי לך שאת רוצה לעשות מסיבה משפחתית ואין לך את מילה עם המשפחה, כן. בגיל 60 מסיבת הפתעה על שבת שלי הקטנה, הייתה מרקיד בתחום. אז הזמינו את כל החברים שלי, יש לנו כחברים, והזמנו גם חבר, יש לי חבר מנגטו שבית מאוד מפורסמת בארץ, ורוצה להגיד לו. הוא בא לשם, הוא אומר, אני לא מבין מה זה כל אלה, יש לך משפחה פתאום? ולא, זה חברים שלי. אין אצלי למשל המילה שאי אפשר ולא, זה לא פייר מסוגל לסיכה, אף פעם לא הייתה. אני מאוד עומדת על דעתי. אני מאוד נחשבת אם הייתי גם בנות בעבודה. עד היום בקשר, כן, עזבתי לפני אבא שלי. אמרתי לך את זה בגלל שאני משווה. אי אפשר לרדוף עם אחר. ברגע שאתה היית נרדף לבד, איך אתה היית נרדף עם אחר. אסור לזרוק אדם הבית שלו, אבל הרבים הוא חלק מהרבים ברקו, אני לא יודעת את השם. אני נורא טוב מבינה, אני לא שמאלנית, אבל אני גם לא ימנית, אני משהו לא אמצע. מבינה אותם נורא טוב שהם אומרים שהם לא זזים מהאדמה הזאת כי כאן האבא והאימא נולדו ודומה. בסדר, זה נמצא משהו בארץ. וגם צריך לעשות פרובוקציות, למה צריך לשבת למה צריך לשבת בעזה שם, בחבל גוש קטיף, מאחור. יש שם יש חיילים שלנו יבואו שם, ישמרו עליהם. מאוד כאב לי שעזבו את ימית, אבל לא על ימית דווקא, אלא על היה שם מושב שדות שהפיפה, אני לא יודעת כמה שנים את בארץ, כמה שנים את בארץ. אז היו שם כמה מושבים שהם פתחו מאוד יפים. זה היה חבל, חבל נורא, אני לא יכולה לראות שם. משהו שגדול, ירוק וחי, משהו מושמד, זה, אני לא יודעת מי זה השפעת השואה. אבל בית בלי ירק מסביב, ירק מאוד חשוב לי, אולי זה אני מידן משהו על צמיחה, על חיים, על משהו, זה יכול להיות שפעת השואה. אבל ירק כזה באמת לא... את רק שבע שנים באמת. נו, ואת זה פה שונה לגמרי. כן, זה עולם אחר. אני למשל, אני לא הייתי בדרום אפריקה, הייתי במצרים, הייתי בתוניס ונוסעת בסופר במרום. אבל לא נסעתי בדרום אפריקה כל זמן שהיה איתה, בשום אפריקה. ואני למדתי על אפריקה.
الرجل بقى في المستوى ممكن فيه שאתה יליד כזה בלנקה ואיזה לא עצית. זה אולי כבר משהו בשום. איך כותבת על השום? אני אספתי את הזיכרונות שלי מי. לא, אני לא כותבת. הידיעות יש לי הכל מוקלט. לא, לא, לא אני חצור. אני מצייר. אני לא מציירת, אני תולדות האומנות. לא, אני חושב. לגב היה אחד, אחד הדברים שחסה לי בקצף. הגעתי לכית הזה, אני ילד מורה, שהוא אמר לי, אנחנו קראנו לו הקשיבו, כי כל הזמן שהוא יום. הוא היה... מבין את בגיטה זי, שמעתי שאתה מידה מצוינת, איך את לא יודעת לכתוב, איך את לא יודעת לצייר, את לא יודעת לעשות על לב. איך יש שבע שנים למד? אז לא רציתי לספר לו, לא רציתי. הלכתי למנש, הלכתי למיל, הלכתי למחנך, אין להם שום ביות, למה את לא יודעת להזיק לי כבר את היום? אחרי שגמרתי בית ספר, נפטר. ברז זה יציאה מאוד מפורסם בארץ. יש מכון אבני, אז זה אבני. אבל היו לי בעיות באמת. הגעתי לאוניברסיטה והייתי צריכה לצייר עלים בשנה ראשונה לא מבוטן. אני לא יודעת. הצמחייה של הארץ, למשל נורא בכיתי שהבאתי את הבת שלי לכיתה א', את הבת המתוק, לא הלכתי לבית ספר. מעמד היה מאוד מרגיש. או ששאלו, היו שואלים אותי, אז את לא למדת את השיר הזה בגן? לא, לא הייתי בגן. אמרתי לך, יש איזה חלק של ילדות שלך. וזה מה שעושים לנו קשה, כמובן. שיחקתם בקטע? כן. לא זוכרת. תראי, שיחקנו. היה איזשהו שלב עשור היה בכלל להוציא משחקי ילדים שלא יהיו בבית, כדי שכוונים לא ידעו שיש ילדים בבית. אמרתי לך, היינו ילדים בוגרים. עבדת בגטו? איך יכולתי לעבוד? הייתי ילדה. ההורים היו יוצאים לבית, משאירים אותי לבד. שיחקנו ברחוב בילדים. סליחה. יש כל מיני... עכשיו מדברים על ילדים ניצולים. כן. מה זאת אומרת? כן, עלה כל הנושא של ילדים ניצולים. פגישות? כן. זה לא, אני אמרתי לך, יש מישהי בחיפה ש... נכתב כל כך הרבה.
מרגיש את הצורך, אתה כותב, אתה צריך, מיד יש לי בת שכותבת. אבל היא לא תכתב אחת משהו. תזכר כאסון לעם היהודי. צריך להיזכר ככה כדי שלא תישאר, לא תעזור שואה נוסף על מה שיש מדינת ישראל. אני חושב שאני לא תותן משהו. אני חושב שיהודים צריכים לעבור על עצמם, רק אם הם חושבים שזה המקום שלהם. לא כדי לברוח מרוסיה כשם. לא לזה חיכינו, לא לזה פילנו, אבל זה מה שאנחנו רוצים לשאול את הילדים שלנו. סך הכל אנחנו, אני חושבת שילדי שואה במיוחד, נמצא בנים, תמיד חיו בצורה נורמלית. רוצים שהתצעים שלהם יהיו כמו כל עם נורמלי אחר, לא נרדפים. בלי מלחמות. הייתי לפני, הבת שלי למדה את זה. למדה את התיאטרו ולמדה דימוי בלאומה. אז נסעתי פעם אליה, ואתה שיכולתי לראות אותה, זה היה בקריסטמס. אז נסעתי עם גיסתי מחותו שבעלי, באמת לתקופה של קריסטמס, והחלטנו שאנחנו רוצים לראות את קבלת השנה החדשה, את היום הראשון. איך זה אצל ישבנו והלכנו לאיזו מסיבה ובדברה שהגינו. היא ישבה לידינו, יש לנו שלוש אנשים ממלטה. סיפרתי שבירושלים, הם היו בטוחים שלנו, אני נוצריה בירושלים, והיא צילמה אותנו והיינו מתכתבים, אני הייתי שולחת לה לקריסמס, אני שולחת לי לקריסמס חזור. במלחמת המפרץ, פתאום מקבלת מן המכתב אקספרס. והתכתבתי איתה כמה שנים. תשמעי, אני יודעת שיש אצלכם מלחמה, תקחי את כל המשפחה, יש לנו בית קיץ במלטה, תבוא ישר לפה, אנחנו מחכים לך. המריה, אז כתבתי לה, תשמעי מריה, נורא יפה, כשאת חושבת, תודה רבה, אבל תדעי לה, אני לא מתרגשת משפחה, אנחנו תמיד נתונה שלכם, ולפני מלחמה הוא אחר. זה באמת לא עולם מספק על הסיפור הזה, כי זה מה שאנחנו תמיכים בין המלחמה. זה מה שאנחנו לא רוצים שם. יש לא רוצים שם. אתם עליתם ארצה, ההורים של הרגם פה? לא, הם... זה מפסיק. הם... אמא שלי שמע אבא שלי נפטר לפני שנתיים וכל ה... איך זה מיליון ספור קטן? כן. והוא היה בן ארבע. שהוא עזב את ליטו? כן. וכל המשפחה נשארה בליטו? לא, הוא בא מ... כחלק, הוא לשם חלק לארגנטינה. לא, לא, דומה כזה. כולם דומה. כן. ואחר כך אין אף אחד שנשאר שם. אבל עכשיו לא נעים בדרום אפריקה. אז האמא שלך עוד בדרום אפריקה? אוסטרליה. אה, באוסטרליה? כן, עברנו, עוד פעם. אה, לאוסטרליה? כן. אוסטרליה זה מגינה שאנחנו נחיות, אבל אין מלחמות, חיים בשקט, אין בעיות. נכון. זה מאוד שקט. מאוד שקט, האמא של... בארצות הברית ומה שמתעניינים בבייסבול ואיזה כוכב פה, אני צריך חיים שקטים כאלה, זה הייתי רוצה להנדים של כאלה ומאמרים שם במדינות שלנו. אין הרבה שקט. לא, אין הרבה שקט.
בשנה האחרונה זה בכלל קטסטרופה. זה כואב גם. אבל אני לא אסע ליואיס או אסע בטוח. אני לא אסע לפליק הזה. זה חבל לנו, אולי אנחנו מרגישים את זה יותר. אנחנו רוצים סוף סוף להגיע לנוחה ולנחלה לשקר. זה איך שהוא לא הולך. לדעת מה נשאר לי מהשואה. אני, הפילוסופיה שלי זה לאכול ושתות למחר ובמות. אז אני אוהבת לבנות ולציין. איך אני אומר, חבר שלי שנפלתי כל אחד אוכל את החיים בכעף. את אוכלת את החיים במצב. כשטסתי לסין ב-91, לא היו טיסות ישר מפה לביג'ין, אז היו צריכים לטוס דרך מוסקבה. אז היה בדיוק שבוע אחרי המהפכה. בינתיים אחד, לחברה הגיאוגרפית לא חוקרת את היהודים, כשהיה הסיפור בית יפנים, גם הייתה משהו מוסקבה. אז היינו במוסקבה שלושה. שלושה ממך חזרנו דרך מוסקבה. אני יפה עם מה. אני רוצה להיות בלגרד ברמוטרות. כל מדינה הזאת. זה כל טיולים לימודיים. אני לומדת כל המוסד הזה. זה כל מה שלך מהמה הולכת לחזק או... מתודדה. הכל מתועד. הכל מתועד בחלק. לא, לא הייתי רוצה, אני יודעת שמי שכותב את זה, זה לא בבטן שאתה מוצא את זה, אני לא צריכה לפתע. אני לא זקוקה לזה. אני שואלת אותי, למשל, את ראית של בטח ראית, החיים הטובים של... אני לא אוהבת את הסרט. כי אי אפשר לעשות חיים טובים מסרט על שואה. והיה פעם, אני לא יודעת אם היית בארץ, היה איזה סרט שכתבו השואה הטובה. שמעתי את זה, היה דיון, משהו חברה שהיא בצנזורה, ומאוד כעסו על השם. מה זה השואה הטובה? איזה מין שם הסרט? ראית שואה? כן, כשלעצמי נגיע לכאן, זה לך מבט הצעירה שלי. אמא, בואי נעבור את זה.
שני החלקים ביחד, לקחנו טרמוס, אני חושב שש שעות. כן, אני יכולתי לראות את זה, בהחלט יכולתי. אם כי הבעל שלי תמיד חושב שמה שאני שואה עשו לי, זאת אומרת, זה, לא, אז אני יכולתי לראות את זה. מה שלי הפריע זה מעניין. לי הפריע שהסביבה של אושוויץ, למשל, ועוד מחנות ריכוז, מה שראיתי בסרט, כי אני לא הייתי שם. פתאום במקום הזה יש דשא וירא ושלוותים ששום דבר לא. זה הפריע לי הרבה יותר מאשר התמונות של אנשים. את רואית בכך, התמונות של אנשים עומדים בשורה את היד הזו. איפה הייתי במחנה? הייתי, נסעתי הייתי בצ'כיה, הייתי בפרז השני. זה פגשתי לא להיות בסדר. אז היית? תראי, אני הייתי בפראג, המשכנו על זה גם טיול אומנות, אמרתי, אתם עושים טרז השנתי יום אחד, אני נשאר בפראג, לא, לא תבואי בפראג, אז הייתי משאר, אני בטוחה שלא הייתי יכולה ללכת בפראג. אני לא הודעתי את הבנות שלי, ‫הוא צריך לדעת איך להרגיע את התחילה. ‫-תראה, זה מקום מודע. ‫סך הכול זה היה מין גטו כזה אולי יותר, ‫בשביל להראות שאפשר להיות חיים נורמליים, ‫אבל זה לא. ‫אני גם לא אוהבת את הסרט ‫של סומלר על הגטו. ‫זאת אומרת, הוא עשה לפני 20 שנה ‫בגרסה אחת, ועכשיו הוא שיפר את זה, ‫וזה לא אהבתי. יש שם פרסה וגטו ושואה זה לא פרסה. אז כל דבר שאני אכתב בפרסה, אני לא אוהבת משהו. לכן אני גם לא אוהבת את הספר של בניני, החיים הטובים. צריך ליפות, לא צריך לעשות יותר גרוע, צריך לראות את זה כמו שזה. ראית סר שכן? אמרתי ללצמן, זה סר שצריך לראות. רשימת שינלר הרי. סרט שצריך לעשות. צריך לתעד. אני משל, מעניין אותי לקרוא על גטו קובנה, אז גטו קובנה אני כבר קראתי כסף, הספר הזה שלי זה. אבל אני לא הולך לקרוא עוד פעם על גטו ורשה, למשל, אם כי יש לי בספרות ענפה מאוד. עכשיו, אני מתעניינת מאוד על שירים שלי ששרנו. כשהנכד שלי נולד, איזה שירים אני אשר, אבל כשילדים שלי היו קטנים, לא היה לי זמן לשבת לשיר להם שירים. חיפשתי שירים בעברית, לא מצאתי שירי ארז בלבד. הייתי לשיר שירים בלבד, נשים מה שנשאר. זכרת אותם או? זכרתי, ויש לי באפיה. שירי אב. שזה כתוב חלק מבילית וחלק מבילית. את זוכרת? כן. אני מדברת. כל דמיין כל כך אימי, אבל אני מדברת את מה שמה נפטרן. ויש לנו דווקא, יש לנו חבר מוצאות שכל כל משנה מפגשים של שירים. לשלום יש קבוצה שם. שאני קוראים ספרות. שנית את השם שלו? לא, אין לך. אני קוראי עברית את השם שלו. אני רוצה לגוד אם היה שם אחר. מעניין שיש לי כל כך. אני נכון כי דיבור עברית. ‫אז גם מנהל הגימנס העברית. ‫את השריה, דיברו איתו. ‫לא דיברו לי את זה. ‫יש רחוב או שמעת דברים ‫שמזכיר לך את התקופה היא, ‫רחוב של אוכל או משהו. ‫כן, אוכל של אמא שלי.
זה בלינצ'יקס, את מבינה יידיש? בלינצ'יקס ופיצ'ה וגושט, ליפה, דג בלוח קצות, חבית קצות, בנוסף. אבל לא היה, תשמעי, אנחנו היינו שתינו לבד, לא, עד שהתחתנתי, לא ישבנו יום שישי לקדש נרות או משהו כזה, או קידוש, כי תמיד הייתי עם אמא לבד, לא היה סביר. אצל הבת שלי הוא מבית דתי, אבל הוא לא דתי, בבקשה.